ובמיוחד למאמנים צעירים קשה להפעיל סמכות עליהם לפי מה שזה נראה מכאן, בהתנהלות של שני החבר'ה הם עושים עבודה לא רעה, אבל בסופו של דבר מה שיכריע זה עניין התוצאות. המשחק הזה יוצא לדרך, לוי פותח כמובן בחמישייה של רועי חגה יחד עם דן קארטר, ג'יימס וקני לוסון. ג'יי ג'יי היקסון הצטרף במהלך השבוע למכבי חיפה שיוצאת עכשיו קדימה. חיפה מחפשת נקודות ראשונות ומקבלת אותן מתחת לסל. זה... אם הקבוצה הזאת תצליח לרוץ ואת יודעת לרחף באוויר כמו שהיא עושה עכשיו פאסט ברקים, קשה מאוד לעצור את הקבוצה הזאת. ברגע שתביא אותה למשחק עומד, וזה מה שניסה רועי חגה. נס לא מסיים את הכדור הזה, לנסברג מוציא אותם קדימה, וזה מה שעושה מכבי חיפה, קוסט טו קוסט. עם פאוור, סיפור חיפני לחלוטין. אכן, אבל אין לדעת, אתה יודע, מומנטום, אנחנו כבר מכירים את המנטרה הזאת. תודה רן, אנחנו נחזור אליך מיד אחר כך עם עוד שלשה. פשוט נהדר. כדור החוזר של לנסברג. לנסברג טס קדימה, יש לו את וויליאמס. גם היידן מגיע מאחור. איזה כדור! איזו סיומת! דיברנו על החבר'ה הצעירים, אז דניאל היידן ראה את הביטחון שלו וניסה לקחת עוד נתח מהמשחק. דן, עולה למעלה. דן עם 11 נקודות ושומר אותו קרוב מאוד קארטר, אבל ללנסברג יש צעד מהיר מאוד. בן שימול פנוי מחוץ לקשת, פוגע שלשה של מכבי חיפה. כדור חוזר חשוב מאוד של ג'יימס. הנה קארטר, תראו כמה הוא מהיר, הולך פנימה, חופר ועושה את זה נהדר. קארטר מתחיל להראות לנו מה הוא יודע, והוא יודע. 8 אנחנו קרובים לסיום הרבע, נהיה מהתקפה הזו של בני השרון, הניסיון, איזה מהלך גדול של דן, דן עם 20, מוביל את הקלעים של דן, יש לו 11 נקודות, ג'יין ג'וניור במשחק הזה, דן עם 20, קארטר עם 17, הקלעים הבולטים בבני השרון, בבני הקבוצה שהוא מחזיק בשבוע שעבר בשלושה מפגשים עם בני השרון, מה עושה ווילקרסון, שם את זה לפנינו. בני השרון מנסה להרגיע, 9 שניות לזרוק, לוסון, מרחוק! איזו שלשה של לוסון! יובי, אבל דן משאיר אותו, יש עוד 3 שניות לזרות. כדור ללוסון מתחת לסל, קלי קלות, עם סיום שעון ההתקפה, 54 שניות, 80-75. 7 עשיריות, 84-82, הכדור הזה מטייל באוויר, וזה נגמר! בני השרון מנצחת את מכבי חיפה עם מהפך ב3.5 הדקות האחרונות. רועי חגי והשחקנים שלו חוגגים ניצחון בכורה העונה בליגת לוטו. 84-82 על מכבי חיפה שסופגת הפסד שני.